מזמור קוף מם דלת לדוד. ברוך אדוני צורי, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. חסדי ומצודתי, מסגבי ומפלתי לי, מגיני ובו חסיתי, הרודד עמי תחתיי. אדוני, מה אדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו. אדם להבל דמה, ימיו כצל עובר. אדוני, הט שמך ותרד, גע בהרים ויעשנו. ברוק ברק ותפיצם, שלח חיציך ותהומם. שלח ידיך ממרום, בצני והצילני ממים רבים, מיד בני נחר. אשר פיהם דיבר שר, ומינם ימין שקר. אלוהים, שיר חדש אשיר עלך, בנבל עשור אזמר עלך. הנותן תשועה למלאכים, הפוצע את דוד עבדו מחרב רעה. בצני והצילני מיד בני נחר, אשר פיהם דיבר שב, ומינם ימין שקר. אשר בנינו כנטיעים מגודלים בנעוריהם, בנותינו חזביות מחוטבות תבנית היכל. מזווינו מלאים, מפיקים מזן אל זן, צוננו מאליפות מרובבות בחוצותינו. אלופינו מסובלים, אין פרץ ואין יוצאת, ואין צבחה ברחובותינו. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו.